אהלן חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון ההסברה של אקסטרים טראבלס על איך אורזים תיק לנסיעה הקרובה שלכם. דבר ראשון שאתם צריכים לדעת על התיק, שהתיק לא יחרוג מהמידות 1.45 סנטימטר בשביל שיוכל לעבור בטיסה ולעבור את החוקים של חברות התעופה. דבר שני, שימו לב שיש לכם גלגלים שיעזרו לכם בשינוע של התיק. איך אני אורז את התיק? דבר ראשון שנכנס לתיק זה בעצם הגלשן שלנו. את הגלשן אני לא יכול להכניס בצורה הזאת מכיוון שאני גם יפגע ברצועות וגם ישבור את הסנפירים וגם יכול לעשות קרע בתיק מהסנפירים שלנו. אני חייב להוריד את כל הסנפירים וכל הרפידות וכל הידיות על מנת שהגלשן יהיה נקי לחלוטין ונוכל להכניס אותו בצורה חלקה. לאחר הורדת האביזרים של הגלשן, הגלשן צריך לראות בצורה כזאת חלק לחלוטין, שיהיה קל להכניס אותו אל התיק שלנו. בצורה כזאת, לאחר מכן אני מניח את החלקים שלו על הגלשן. דבר הבא שאני מכניס זה האקססוריז שיש לנו לגלישה, כמו חליפות, טרפזים, קסדה אם צריך. את החליפה אני מניח על הגלשן. לאחר מכן את הטרפז חשוב לפתוח את איבר, לפתוח אותו ולהשכיב אותו בצורה כזאת. לאחר מכן את המשאבה שלנו. את המשאבה אני לא מכניס בצורה הזאת כי ייווצרו לי חורים בקצה של הצינור בגלל הקיפול. אני חייב לפרק את הצינור ואז להכניס אל התיק. דבר הבא שנכניס לתיק הוא הכי חשוב, הוא עוזר לנו להסתיר את הגלשן כדי שלא נשלם עליו, זה בעצם הקיט שלנו. את הקיט יש להוציא מהתיק ולפרוס אותו על כל שטח הגלשן על מנת שנוכל להסתיר את הגלשן בצורה המקסימלית. מניחים את הקיט על התיק פרוס ומקפלים בקצה. מכניסים פנימה וכמובן לא לשכוח את הבר שלנו. את הבר אני מכניס לתוך התיק לא בצורה כזאת אלא בצורה כזאת כדי לשמור על התיק רחב. לאחר מכן אני סוגר את התיק והתיק מוכן לטיסה הקרובה שלכם. נתראה במים.